זה שיעור של שבת קודש. מעלת אהבת ישראל. צריך אדם להסתכל בעין יפה על עם ישראל, ולא לעורר עליהם קטרוגים. השם יתברך הוא יודע שזה מצבו של העם, ובכל זאת הוא אוהב אותם, ויש לו עונג ממעשיהם הטובים. ומי שחלילה מזכיר את עוונותיהם, גורם לקדוש ברוך הוא צער ומכאוב. האמת היא שרק כלפי חוץ עם ישראל נראים לא כל כך טוב. פנימיותם הם נשמות יקרות וטהורות. בבחינת אל תראו לי שאני שחחורת ששזפת מהשמש. יהודי הוא כמו יהלום, ויהלום נשאר יהלום בכל מצב. גם אם הוא שקוע בבוץ מלוכלך כולו, הרי הוא יהלום. שטוף אותו טוב במים, עם איזה סבון כלים, עם איזה חומר מבריק, חזר להיות יהלום בוהק, מיליון דולר שווה מיליון דולר. גם אם מצופה אפילו מכילה בצועה, זה לא מבטל שם יהלום. תנקה אותו טוב, שים כפפות, קצת מוריץ, רק הסבון כלים, רק זה משהו מבריק, אז יופי. כן עלינו לתקן את צורת ההסתכלות שלנו על עם ישראל. צריך להבין שכל יהודי הוא בן של השם. משהו מתנהג שלא כראוי, זה משום שלא לימדו אותו איך להתנהג. לא לימדו אותו להתנהג אחרת. הוא אפילו לא מבין למה אתה לא מתנהג כמוהו. מה הבעיה? כן עלינו לדון אותו כף זכות. לא ייתכן. שאם אנו היינו מתחנכים בבית כמו שלו, או בבית ספר כמו שלו, גם אנו מתנהגים כמו אותו, אולי גם פחות ממנו. צריך לקבל את העם כמו שהוא. לא לעשות תנאים לעם שלנו. זה מה שיש במציאות. איך אתה מתמודד עם הבעיה העכשווית. מהנחות? לא ניוושע. מביקורת? לא ניוושע. צריך לקום לעשות מעשה. תגיד לו מילה טובה, אם תקרב אותו בדרכי נועם, לבוא לשמוע שיעור תורה, הוא יגיד לך בסדר, אני בא לשיעור. יכול להיות שעד אותו הרגע הוא היה פורק עול, בזכות שהוא בא לשיעור, ושמע דברי תורה יוצאים מן הלב, דברים חדרו לי ליבו עמוק, פעלו בו פעולה טובה. מיד אומר לעצמו, תשמע, הרב הזה ממש מדבר אליי. מה זה, אני בוהה, כל יום בשווקים, ברחובות, מבזבז זמני לריק. מוטב שמשיך לבוא לשיעורים האלו. הוא יבוא שוב ושוב ושוב. בכל פעם ייכנסו עוד ועוד מסרים יקרים חשובים לתודעתו. ועל זה... הידי זה הוא יתקן את מעשיו לאט לאט, שהוא בתשובה שלמה, ביחד עמו הוא יקרב גם את אשתו ואת ילדיו היקרים. אני זוכר, סיפר לי פעם ידיד אחד מחיפה, איש יקר מאוד, הוא גדל בשומר הצעיר, קיבוץ, היה מאוד רחוק, לא ידע שום מושג ביהדות, אולי כיפור, גם כיפור מה שאני הבנתי, בכנסת לא היה הולך, אבל היה יושב כל היום בבית מול הטלוויזיה, לא... ממש ברמה הזאת. הוא סיפר לי בפה שלו. יום אחד, שכן שלו, בחיפה שם, בקרמל למעלה, דניה, אזורים יוקרתיים של... עשה חנוכת בית, והיה מאוד קשור באבא, אז הביא את אבא. הזמין גם את השכנים בבניין, בזה, כניסה. שכן חיבט. אבא הגיע, ובא לבית, ביקש מגיע לשיעור. עשה שיעור. אבא היה מפשיד דברי אלוקים חיים, דיבר על דברים גבוהים של אור החיים הקדוש, ויורד אותם זה. ואדם היה מרותק, כמו פנת. אמרו לו, מה, באמת, ככה איזה שעה וחצי, שעתיים, והיה מרותק. אמרו לו, כן, כל חודש. אחר כך כל חודש הם הגיע לשיעור. בשך 20 שנה, היה לו כיפה מקופלת, היה מפחד שאשתו תדע שיש לו כיפה, היה מחביא את זה מתחת השטיח של האוטו. ולמה אם זה מסוכן, זה היה כמעט גט. אז הוא היה שם את הכיפה במתחת השטיח המקופלת, פעם בחודש מוציא אותה ככה כמו גנב, שיעור וחוזר. ויום אחד, אחרי זה 10 שנים, שהכל רגיל, שבת שלא כמו חול, הכל רגיל. פתאום אמר עצמו, מה, איך אני יכול בלי להניח תפילין? צריך להניח תפילין רש"י. אחר כך, איך אני יכול? ולגלח תער, איי איי איי, ככה, לך כאן המכונה. איך אני יכול בלי זה, פתאום מהשבת, פתאום זה, ומחרת מה עם רבנותם, מה עם זה, חידה כותה אפילו רעי בקר, מה עם זה, מה עם זה, מה עם זה, עד שאני הבן תורה ממש. אף אחד לא צייץ, לא צייץ. איזה דבר נפלא זה. אתה לא יכול לדעת מה יכול להתגלגל מכמה סירות. המושג להחזיר בשורה, מושג לא נכון. יהודי הוא לא עבריין חס ושלום. יהודי הוא טהור. צריך להראות לו את הדרך הנכונה. יהודי גם איך שיראה,
הוא יהלום יקר, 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 ששווה 100 מיליון דולר. אז גם הוא יתלכלך בבוץ או באבק, זה לא מבטל שם יהלום. נקה אותו, תבריק אותו, וחוזר מיד לברק. זה לא חרסינה, זה יהלום. הדבר נוגע לנהג, הדבר דומה לנהג שנכנס מהכניסה. די בכמה מילים לחמם אותו, הדרך הנכונה. צריך ללמוד לאהוב כל יהודי באשר הוא. זו עיקר העבודה שלנו עכשיו. עלינו להשתדל לעזור לו, לשנות את טבעו ומעשיו, לגדל ולרומם את מעלתו. ויש על כך שכר עצום מאת השם. כמו שכתוב, אם תוציא עקר מזולל, כפי תהיה. דרשו חזר בממציא הפה, כל המלמד בין המארס, תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה בשבילו. שמעתם? כמו שקירבת באהבת היהודי הזה, בלי התייחס למצב הרוחני, הירות, ככה גם הקדוש ברוך הוא יקרב אותך אליו, ללא התייחסות לחסרונות שבך. וואי וואי, איזה כיף זה, איזה כיף להתקרב להשם. דוד המלך שג, ואני קרבת אלוהים לי טוב. כמה נעימה חברתו, כמה מתוקה ישיבתו, איי איי איי. אף יהיה מוכן לבטל גזירות בשבילך. ראית מה זה? אתה זוכה לשמח יהודי, השם ישמח אותך. זוכה לקרב יהודי, השם יקרב אותך. אתה אוהב מכבד יהודי, השם מכבד אותך. אתה מייקר יהודי, השם ייקר אותך. יש לנו כוח גדול ליהודי, אפילו הכי פשוט יש כוח להיות חובק עולם. להתחבר לנשמה הקדושה שלו. תסתכל בעין טובה על כל אחד, וזו זכות. רק צריך לזכור. גם כשאתה מקרב את האחרים, אתה לא צריך להעתיק אף אחד. רבי נחמן כותב תורה עמוקה מאוד, מאוד מאוד עמוקה, שמי שלא ידע אותו טוב, אסור להתעסק עם נושא של קירוב. שלא יהיה מצב שמחליף פרה בחמור. יש לך בקבוק מים, של מים מינרליים, מעדן, נביעות, ויש ליד בקבוק שמישהו מילא אותו עכשיו בביוב של השכונה. שתיהם זה נקרא מים. אז אותו מים? ובעבור, מה פתאום? זה מעדן, זה ממעיין. ושתי מהם יחיה, זה השני ברמינה, אני אקבל חיידקים, כל עירה ימות מסכת. זה מסוכן מאוד. נכון ששתיהם נקראים מים, אבל זה לא אותם מים. תיזהר, אל תחליף פרה בחמור, אל תחליף מים של מעדן במים של ביוב. אז מה עושים? צריך לדעת איך ניגשים לזה. איך תיגש לביוב? להוציא, יש לך במחילה מהמשל, יש לך יהלום 10 מיליון דולר שווה. 10 מיליון דולר קש. 10 מיליון דולר, אבל בעוונות נפל בתוך גוש הגדולים. זה רץ בביוב, אתה יודע שעוד דקה זה יעבור שם. אתה פותח את הברכה ואתה טובל שם, אתה תופס בידיים, מה נעשה אתה? אתה צריך למולל כל חתיכה שיש באצבעות שלך ככה, ככה, ככה. עד שרצית את היהלום, יאללה, עשה ענבה גדולה. תצא משם בלי ריח, בוא נראה אותך. זה עבודה. תוציא את היהלום מהזבל ותהיה בלי ריח. בלי שום סימן. מי שלא יכול לעשות את זה, שלא ייגע בזה. איפה אתם רואים את הסימן? אתה רואה כאלו שמתחילים לקרב. ובאמת מתקרבים, משפחה שלמה עולה לדרך המלך, פתאום אותו חכם נהיה חילוני והמשפחה נהיית חרדית. איך זה? חילף פרה בחמור. אולי ידעת העבודה. זה מנחה עדינה מאוד מאוד. אותו דבר לקבל קהל. זה נושא מאוד מאוד עדין. מאוד עדין. איך אתה יכול להמליץ לאדם דבר אם אתה לא חי במקום שלו? אי אפשר. חייב לחיות במקום מסוים. זה מאוד עדין הדברים האלו. העבודה עם עם ישראל היא עבודה עדינה מאוד מאוד מאוד, עבודה כבדה מאוד. זה לא דבר מובן מאליו. לפחות מי שהולך בצינורות של הקדושה, מאוד מאוד מתון וזהיר. לכן אשרי האדם שמכבד כל אדם, שמסביר פנים לכל אדם, דן לזכות כל אחד, ומנצל את הזמן. תעשו לכם יוקר הזמן. תדעו לכם, דבר הכי יקר בחיים זה הזמן. כל מה שאנחנו סובלים מייסורים, תדעו לכם, כי אנחנו לא מספיק לומדים תורה. כמה שלומדים לא מספיק. אני מבטיח לכם, מי שמתאמץ ולומד תורה לשמה בתמימות, תורה משמחת. התורה נותנת
כל התרופות. כתוב בזוהר, זוהר ויקרא. או הודה אליו חטאתו שחטאה, אומר הזוהר הקדוש, או הודה אליו, מה נמודע ללבנש? מי מודיע לו? אמר לו, או ראית כמודע לי, התורה שאתם לא מדיע מודיע לו. בשיעור של הרב, כמו פגז נגע בך בדיוק, אך, כאילו הרב ראה כל מה שעשית אתמול, אמר לך בשיעור. הרב לא רוצה, לא צריך לראות. השם ראה, השם שלח, בדיוק תמיד אם נכון, תצא לך חכם. אם הוא ישמת, השם שלח את כל התשובות דרכו. פשטות, אבל כל יום, כל יום, כל יום. אל תסתפקו בלימוד השס, זה טוב לימוד שס, אבל זה לא הכל. תנו לכם ניגלה של תורה, זה נפלא, זה הרבה. אבל זה כמו מסמר קטן בקיר גדול עד כמות הספרים של פנימיות. ניגלה. כשאני אומר ניגלה, זה קחו את כל העולם השס, המשניות, הבבלי, ירושלמי, הראשונים, טור, בית יוסף, שולחן ערוך, וכל עשרות אלפים של הפוסקים. עם כל מדרשים וכו' וכו'. זה כמו שתקע מסמר, אפילו מסמר 10 על הקיר. מה גודל הקיר, מה גודל המסמר. המסמר זה הניגלה, הקיר זה הפנימיות. זה קנה מידה שאי אפשר לתאר את זה בכלל. יש עבודה ל-80,000 שנה רצוף, לא? ומי שנכנס, נכנס. וזה מתוק, מתוק, מתוק. וכמה שאדם עולה, הוא תואם ואכל וחי לעולם. ואכל מעץ החיים וחי לעולם. לכן תעשו לכם סדר בחיים, ותלמדו הרבה תורה. ואל תנחמו את עצמכם לנחמות שוטים. תנצלו את הזמן, תרוויחו, אני אומר לכם, אתם תהיו הכי שמחים בעולם. תנצלו את הזמן. לא יעבור שבוע בלי נדר, בלי גמור ספר תהילים שלם. כל יום 20, 30, 40 פרקי תהילים. דוד המלך הגן עלינו, מה אתם חושבים? חי פרקי משנה כל יום. זה 3-4 דפים מינימום בבבלי, 3-4 בירושלמי, 3-4 סימנים שולחן ערוך, זה 2-3 פרקים ברמב״ם, 2-3 פרקים בתנ״ך. תרוצו ככה לחלקי התורה, 5-6 דפי זוהר על הסדר. התחיל לרוץ לספר חסידות על הסדר. עולם, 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 אני אומר לכם עולם. פתאום אדם נפתח, מתוודע לאיזה עולם. צריך פרנסה, אני מבטיח לכם. שעה, שעתיים, מתפנה לזה, הוא מספיק מה שאנשים לא עושים ב-20 שנה. השתבח שמולד, כמו לחם וחלב. טיק, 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 רץ, יאללה, אחריו. יש סייעתא דשמיא, הכל מסתדר. גמר דגמר, תבואי לגמרי דמרי בסייה. אשרי אדם שאדונו בעזרו, אשרי אדם שהקדוש ברוך הוא בעזרו. אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל תורה וידיע. תתנצל את הזמן. תדון כל אחד לקו זכות, תכבד את השם יתברך, תכבד את עם ישראל, תשמח את האישה היקרה, את הילדים היקרים, חינוך טהור, תשווה הכל. אור הגנוז, אסור לאדם לדבר על עם ישראל בצורה שלילית, אלא צריך להרבות באהבת ישראל. תמי ללך לדון כל אדם קו זכות, ואדם שדן את חברו קו זכות, השם יתברך ידון גם אותו לקו זכות. הנה זכינו, להשלים שיעור גם של שבת קודש. מגן עלינו אלף המגן. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.